אלכס. מה אחי? בוא אחי. מה יש עכשיו? התערבות? לא. אם אתה מגלה, איפה נמצאים הגפורים המלאים? יש פה שתי חבילות, שהגפורים ריקים, אחד מהם מלאה, הנה. זאת היא המלאה. אתה מוכן להתערב? סגור, אני שם 100 אחי. יאללה. יאללה. מוכן? תרביץ. איפה? הנה. מה? לא פה, פה. עוד הזדמנות? יאללה, לך על זה. איפה? פה. מה? לא. יאללה, הזדמנות האחרונה. יאללה, זריז, תן לנו. פה. פה. תודה רבה.